יש פה אמירה שהיא הרבה יותר מאמירה הלכתית, כן? אגב, מההלכה הזאת למדה הגמרא, למשל, שאסור להגיד, להיכנס לבית המרחץ ולהגיד דברי תורה, כן? כי הוא אמר, כי רבן גמליאל אמר להם, חבר'ה, לא עכשיו, שאני אצא, אני אתן לכם תשובה. אבל מעבר לזה, יש פה אמירה. רבן גמליאל אומר, חבר'ה, העולם מזמן לפנינו המון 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 התמודדויות רוחניות, בוודאי בקיסריה, נכון? שלנגד עיניך יש המון המון פיתויים, חלקם מאוד בעייתיים. אומר רבן גמליאל, בוא נרגע. לא כל פיתוי כזה אוטומטית הוא איסור. מותר לנו לנדוד בית מרחץ. תבדילו בין עיקר לבין תפל. לא כל דבר הוא מיד אסור. לא צריך לפסול כל דבר קטגורית, אלא תסתכל. מה שאפשר לקחת, תיקח. מה שאסור, אסור, אבל אל תפסול את הכל. אני מזכיר את הסיפור על... שמעתי בתור ילד על אדמור אחד, רבי אחד, שבא אליו אחד החסידים ואמר לו, הרבי, המצב על הפנים, אין לי עבודה, אין לי פרנסה, אשתי חולה, אין לי מה לתת לילדים לאכול. על הפנים, רוצים, הפריט רוצה לגרש אותי מהבית. אומר לו הרבי, בוא שנייה החוצה, בוא רגע נצא שנייה החוצה, תרים רגע את הראש, מה אתה רואה למעלה בשמיים? אומר לו, מה אני רואה? אני רואה את השמש. אומר לו, מצוין, עכשיו שים יד אחת על העיניים, מה אתה רואה עכשיו? אומר לו, מה אני רואה? אני לא רואה כלום, אני רואה חושך. אומר לו, אתה רואה? תראה, לפעמים איך יד אחת קטנה מצליחה להסתיר את כל האור שבעולם, כן? אומר רבן גמליאל, לא אוטומטית לחבות, לא אוטומטית לבוא ולהגיד, הכל אסור, שום דבר לא בסדר, אפרודיטה היא רק נוי למרחץ, במרחץ מותר להיות, יש דברים שאפשר ליהנות מהם, יש דברים טובים, ובדברים הרעים נבודד אותם ונתמודד איתם בעצמם. אז זה בית המרחץ, מי שרוצה מוזמן פה להסתכל, להסתובב פה ככה בין הבריכות וה... כן, אגב, אפשר לראות מאוד יפה פה גם את הטיח, לא בטוח שהכל פה מקורי, כל הטיח פה מקורי, אבל הריצוף, ריצוף השיש פה מקורי, ומי שירצה יוכל לראות שם גם את ה... בוא, אני אראה לכם את העמודים למי שרוצה. לא, את הרצפה. רצפה או רצפה? לא, רצפה בדרך כלל מאבן, לא. את עמודים דווקא עדיף לראות שם. הנה, איפה שהם עומדים שם. פה לדעתי קצת יותר קשה להיכנס, אבל גם שם יש. בוא, מסביב. אפשר להיכנס מסביב. תראו פה את צינורות החרס שהובילו פה את המים. מי שרוצה לראות את העמודים, אנחנו נלך מצד השני. כי פה זה פרטי. כן. לא, למה? פה אתה רואה אבנים, אבני קורקר, זה מקומי. השיש כמובן מיובא. נעשה מחקר פטרוגרפי על כל עמודי השיש שמצאו, חלק מעמודי השיש שמצאו בקיסר, רואים את זה משם. והסתבר שרוב רובו של השיש הגיע כנראה מאסיה הקטנה, כלומר מטורקיה. הנה, תראו את רצפת ההיפוקאוסט. כמובן פה למעלה עמד התנור. היפוקאוסט זה השם של המערכת של הרצפה, של העמודים שעוברים, שהאוויר עובר מתחת. כמו היום, מערכת חימום רצפה. התנור חימם את האוויר, העבר בין העמודים שהחזיקו רצפה, והיו חורים קטנים, היו חרבים קטנים כאלה בקיר, שביר החוצה כמו סאונה של היום. אבל... מים עצמם היו חמים, המים היו חמים כי מהתנור, כן, התנור היה מחובר, האוויר החם נכנס למים, היה איזה מין דוד כזה, דוד של מים שעמד מעל, עמד בסמוך לתנור, זה המים חמים ונכנסו לאמבטה. כן, אני כאן, זה למעשה המתחם הפושר ושם זה החדר החם. גם המתחם הפושר צריך קצת אוויר חם. שירותים. מה, כמה מבקרים היו באים? מה, הוא היה וילה גדולה,
לא יודע כמה אנשים גרו פה. אבל כן. הווילה, הווילה שראינו קודם, המעט שנחשף ממנה, כנראה אומרים לנו, בתקופה מזן הייתה הווילה עוד יותר גדולה, ועוד יותר מרשימה. היום? לא, לא, זה כבר אבי לעצמה. טוב, תמיד אומר גם, אם שרוצים לעבוד, שרוצים יהיו לנו רק בקצה הצפוני של הגן הלאומי, אני מניח שלא עוד 20 דקות, אה? הפרוסטה מתחילה לעבוד. אז מה? הם החליטו שזה מרחץ פרטי ולא ציבורי. כי הוא חלק מווילה. הוא חלק מווילה, הוא חלק מקומפלקס מגורים אחד פרטי. זה לא אזור בעיר שבו היו, גם את רואה את חדרי המרחץ, הם לא מתולים. תלכי לבית שען, תראי בית מרחץ ציבורי שהוא הרבה, שם יש שניים, הרבה יותר גדולים, אין בכלל פרופורציות. קיסריה הייתה יותר גדולה מבית שען. שיבטה. אנחנו מצפים שבית מרחץ ציבורי פה עוד יותר גדול, פה הוא קטן. שיבטה. שיבטה זה כבר, כן, ביזנטי כמובן, נבטי ביזנטי, כן. פה זה רומי. אנחנו יודעים שזה רומי מאיזה... איך הם יודעים שזה רומי? חרסים, מטבעות. הביזנטי זה בערך אותו שכפה, לא? תלוי. הביזנטי שם, מה שראינו שם זה החדר אורחים שהוא היה למטה. יש שתי רצות פסיפס. רואים את השרידים, את הפסיפס הרומי, ומעלת המספס הביזנטי. טוב, עוד פעם. זה, כן. עכשיו זה מופעל. עכשיו זה מופעל. טוב, זו הווילה עצמה. עוד פעם, חלק מהווילה. אין פה מה להרחיב, רואים פה חלק, רואים פה את החדרים, רואים פה את הפסיפסים המאוד מרשימים, את הבנייה בדרך כלל מאבני, בחלקה לפחות, לפחות הקירות החיצוניים מאבני גזית, מסוטטות. אני רוצה להתחבר לאחד הזיהויים שמנסים לספר לנו מי גר בווילה הזו. מי היה אותו עשיר גדול? ומעניין, שעולי רגל, למשל הנוסע מבורדו, שהוא אחד מעולי הרגל המפורסמים שמסתובבים פה במאה הרביעית לספירה, מספר לנו שהוא היה בקיסריה במרחצאות של קורנליוס. כלומר, הוא הגיע למרחצאות המפורסמות, בית המרחץ המפואר הפרטי של אדם בשם קורנליוס. האם זה הווילה הזו? עם המרחצאות שראינו פה, אולי. אולי כן, אולי לא, אולי מרחצאות אחרות שאנחנו עדיין לא נחשפו. אבל אם כן, אז כדאי ושווה להגיד משהו על האיש קורנליוס. מי היה קורנליוס? קורנליוס, אדם כנראה עשיר שחי במאה הראשונה לספירה, ואת הסיפור שלו שמופיע בברית החדשה, הסיפור הזה אולי משנה על פניו כל ההיסטוריה של... היהדות והנצרות. בואו נסתכל רגע במקור מספר 11. הסיפור הזה מספר, אני ככה אתן לכם איזה בריף קצר לפני זה, לא נקרא אולי את כל הטקסט, אבל בעצם מספר לנו, מספר לנו על מפגש שהיה פה בקיסריה בין אותו עשיר בשם קורנליוס, שהיה גוי, לבין תלמידו הגדול של ישוע פטרוס. ישו כבר הלך לעולמו, אמרנו ישו נפטר כיהודי שומר מצוות, נפטר, נצלב בירושלים, ותלמידו פטרוס ממשיך להסתובב, שמעון, כמובן פטרוס כמובן היה שמעון, מכונה קייפה או פטרוס, שמסתובב ובאותם ימים נמצא ביפו, ואם אתם זוכרים, ביפו פטרוס חולם חלום, מי שמכיר את הסיפור של... תביטה. נכון? על תביטה, אבל לפני, אבל בלי שום קשר, אבל בלי... חלום על השקצים. החלום לא קשור לתביטה, נכון, אבל... זה הצעה הבאה שלה. בחלומו הוא מגיע שם אל אותו שמעון הבורסקאי, מתארח אצלו, ובלילה חולם חלום, בחלומו הוא הולך במדבר,
ואין לו מה לאכול, הוא מאוד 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 רעב, ואז ממש לפני מותו, מרעב, בת קול משמיים, או יותר נכון, או לפני הבת קול משמיים, הוא פתאום רואה, יורד, עומד לנגד עיניו מגש, מלא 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 בבשרים טעימים, אבל, לא נעים להגיד, נבלות ושרצים. והוא עכשיו צריך לקבל החלטה, מה אני עושה? האם אני אוכל או לא אוכל? אם אני לא אוכל, אני עלול למות. אם אני אוכל, אני אוכל נבלות ושרצים. ואז יוצאת בת קול ואומרת לו, את אשר אני נתתי לך, אתה אוסר? כלומר, אני אלוהים, הביא לך עכשיו את המתנה הזאת פה באמצע המדבר, מה אתה עכשיו? אל תתחכה, אל תהיה לי צדיק גדול. עזוב, תאכל, קיבלתי לך, נתתי לך את זה, תאכל. ויכול לקבל פטרוס גושפנקה משמיים, בעצם לוותר על מצווה מאוד חשובה. כשרות. על הכשרות. ואתם יודעים מה? זה לא רק הכשרות. אין הרי הבדל בין לוותר על מצווה אחת לבין לוותר על 303 מצוות. ברגע שאתה עוקר מצווה מהתורה, אז כנראה שכל המצוות בתורה הן לא בדיוק יצוקות. ומכאן למעשה מסיק פטרוס, או מתחיל להסיק פטרוס, זה עוד לא קורה בימיו. מי שאמרנו ישלים את המשימה יהיה פאולוס, שבעצם כל העניין הזה של המצוות, שהיהדות מחוברת אליהם, שהדת היא דת של מעשים ולא של רק של אמונות, הדבר הזה היה טוב אל אותו עם שהברית הישנה כבר עזבה אותו. אבל אנחנו, שרוצים להביא את הבשורה החדשה לעולם, אנחנו פטורים מהעול הזה, ואנחנו יכולים לדבר אך ורק על האמונה, ואך ורק על השליחות, ועל הגאולה, ולא צריכים להתעסק במצוות היומיומיות. במטען הזה, מגיע פטרוס לקיסריה. ופה אני נכנס לסיפור. מי שהיה בקיסרין, מקום מספר 11, הוא שמו קורנליוס, שר מאה מן הגדוד הנקרא איטלקי, הוא חסיד וירא אלוהים, לאו דווקא יהודי, כן? חסיד וירא אלוהים, עם כל בני ביתו, ועושה צדקות הרבה לעם, ומתפלל תמיד לאלוהים. ויער מלאך האלוהים בא אליו פנימה, ואמר קורנליוס, אוקיי, אני קצת מדלג, ואם ממחרת, אתם רואים פה ככה בסוף השורה האמצעית, ואם ממחרת, ויצא פטרוס איתם, ומקצת אחים אשר ביפו הלכו עמו, ולמחרתו, בא אל קיסרים, כלומר אל קיסריה. וקורנליוס מחכה להם, ועמו בני משפחתו וקרוביו ומיודעיו הניקלים אליו. עוד פטרוס מדבר, אני קצת מדלג את הדברים האלה, ורוח הקודש צלחה על כל השומעים את הדבר, ומאמינים בני המילה אשר באו את פטרוס השתוממו, כי מתנת רוח הקודש נשפחה גם על הגויים. כי שמעו אותם, שימו לב, מתנת רוח הקודש נשפחה גם על הגויים, כי שמעו אותם ממלמלים בלשונות ומגדלים את האלוהים. ויען פטרוס ויאמר, היוכל איש למנוע את המים מטבול את אלה אשר קיבלו את רוח הקודש? גם הם כמונו. ויצב לטבול אותם בשם האדון. האדון זה ישו. כלומר, יש לנו פה מעשה מהפכני מאוד. בעצם הפעם הראשונה שבו פטרוס, שבו תלמידי ישו מוכנים להטביל תחת כנפי האמונה או השליחות שלהם. גם נוכרים, גם גויים, היא פה בקיסריה. הנוכרי הראשון להתאבל אל מה שאנחנו קוראים היום הנצרות, אבל אז עוד לא קראו לה נצרות, היה קורנליוס. היה קורנליוס. איפה הוא נטבל? האם הוא נטבל, לא יודע, במרחץ שלו? האם הוא נטבל בים? האם הוא נטבל, אני לא יודע, באיזה קערה פה בחדר? אני לא יודע. אבל האירוע הזה כמובן משנה על פניו כמובן את כל את כל הסיפור, כי מכאן ואילך למעשה הנצרות, או נשיאת המאמינים, כן, עוזבת, מתחילה בעצם לפרוץ החוצה מחוץ לגבולות היהדות. ישו כנראה לא פילל ולא מילל, ובעצם כיוון את כל מעייניו רק כלפי היהודים בארץ ישראל, אותם הוא ניסה לשכנע. פטרוס וקורנליוס למעשה הסמנו שהעסק הזה מתחיל לצאת החוצה, ולא רק לצאת החוצה גם אל הגויים, אלא בעיקר אל הגויים, אולי מתוך איזשהו ייאוש מעם ישראל שלא מוכן לקבל את הבשורה של ישו ואפילו גורם לצליבתו, ולכן הפתרון כנראה נמצא מחוץ לעם היהודי, מחוץ לארץ ישראל, וכמובן מי שישלים את המשימה יהיה פאולוס. את הרגע הדרמטי הזה, הרגע הדרמטי הזה קורה פה בקיסריה, וכמובן דבר שאנחנו יודעים ששינה את כל, שינה גם את היהדות, גם את הנצרות, בעצם הפך את כל העולם המונותאיסטי על פניו לחלוטין, בימים גם יהיה לו כמובן חלק גדול בהקמת האסלאם. זה אולי, כפי שטוען הנוסע מבורדו, המרחצאות של קורנליוס, שעמדו ליד הווילה שלו, אולי זה המקום, אולי לא. אנחנו נצא עכשיו אל הרחוב שעוטף את הווילה הזאת, ונלך ככה לצד אזור שבו ישבו כמה וכמה מהמוסדות השלטוניים הצלבניים, סליחה, הביזנטיים כמובן, בדרכנו אל השער הדרומי הצלבני של העיר הצלבנית. בואו.
אה? לא, סרט היה לנו, זהו. לא, לא היה לנו. אי אפשר להכניס יותר מ-25 איש. השני, איך? אז ויתרנו. אנחנו מזמנים בסדר? כן, 11 וחצי. הבחור שלא יכול לדבר בטלפון או בלימודים היום. ניסיתי אתם עם זה ודלר על המשמר. אה, הבנתי. טוב. בסדר, תראה, אני רוצה להגיע למצב שאני ברבע לאחת יוצא מהבית כנסת, 10 דקות הליכה. זה עוד מחניות. כן, ושם. בסדר? כן. מה ההסבר? מי יש לה? פספס לזה שמה הסימטרי גם והגדול, בלי שום דמויות. לא. אלמנט אחד שגוזר. נכון, פספסים גיאומטרים אתה רואה בהמון מקומות. זה לא חייב להיות התנגדות, כמו שאומרים, נגיד אצל היהודים, אתה תראה בעיקר פספסים גיאומטרים וכדומה, אתה לא תראה דמויות. זה לא בהכרח יהודים. פספסים גיאומטרים תהיו. במקומות אחרים, לא יהודים, פספסים שדמויות, בעלי חיים, למשל בקיסריה יש לנו פה וילה ענקית עתיקה, פסיפס הציפורים, בסדר? אבל זה לא אומר שאין מקום לפסיפסים בלי דמויות. כביש גישה לגיסריה. בכביש גישה לעיר, ליישוב היום. תמיד היו עשירים, כן. מאיפה היו עשירים? ממה? אנשים שעשו מסחר, סחרו בכל מיני דברים, כן. לעבדים היו להם פה. כמובן, כן. אנחנו מדברים לא מעט על הצדדים הנוצריים של קיסריה. הזכרנו את פאולוס והזכרנו את קורנליוס, הזכרנו את פילטוס ואבזביוס. שקיבלתם, אני יוצא רגע כאן, מקום מספר, אתם יודעים מה לא, אנחנו נעצור למעלה, מעל המדרגות, אבל במקום מספר 12, אתם יכולים לקרוא את אחד הממראות שכותב, אומר רבי אבאו במסכת, בירושלמי, אמר רבי אבאו, אני ראשון ואני אחרון, נכון? מבלעדיי אין אלוהים, זה כתוב בתורה, אומר רבי אבאו, אני ראשון שאין לי אב, ואני אחרון שאין לי אח, ומבלעדיי אין אלוהים, שאין לי בן. חבר'ה, יש פה כמובן התרסה ברורה כנגד הנוצרית שמתחילה יותר ויותר להיות רווחת בימיו, במאה השלישית, רביעית לספירה, אולי עוד לפני שקיסריה הופכת להיות ביזנטית ונוצרית לכל דבר, אבל הוא רואה את הדבר הזה קורה לנגדם, הוא רואה את אבזביוס, הוא רואה את אוריגנס, הוא מכיר את נקרא לזה, את הקהילה הנוצרית שפועלת פה במחתרת או לא במחתרת, ואומר להם, חבר'ה, אתם לא מבינים נכון את הפסוקים. אני ראשון, אני אחרון, מידי אין אלוהים, לא אב, לא בן ולא רוח הקודש, אך ורק אלוקים. הוא ממשיך ואומר, אם יאמר לך אדם, אל אני, מחזב הוא. בן אדם אני, סופו לתהות בו. כן, באלוהים עצמו. של אל השמיים, אם אומר אל השמיים, אתם יודעים למי הוא מתכוון, הוא אמר ולא יקימנה. אין דבר כזה, לא יכול לקרות. כן, עמית? מה ההבדל בית התרגום של אוריגנוס לתרגום של אורניומוס? אני לא יודע להגיד לך, אני לא מכיר היטב את הטקסטים האלה מבפנים. זה תרגום יווני אחד וזה לקיחת גם הטקסטים ביחד. כן, תראה, הוא לקח, אוריגנס לקח שלושה תרגומים שונים יוונים. חלק מהם הוא לקח, את תרגום השבעים הוא לקח, תראה, את תרגום אונקלוס הוא לקח פשוט כתרגום מילולי, ואת שאר התרגומים הוא לקח כתרגומים שונים שנותנים פרשנות. הרונימוס לדעתי, אני לא חושב ש... כן, היו לו גם כוונות אחרות. כן, אני לא רוצה בכלל להתייחס, כי אני לא מכיר מספיק טוב את התרגום של הרונימוס. טוב, אנחנו למעשה עברנו עכשיו את האזור השלטוני של התקופה הביזנטית. בית המושל, אם היינו שם ככה, עומדים מהצד השני, אתם רואים איזה אפסיס בולט החוצה כלפי הקצה הצפוני של ההיפודרום, מעליו, זה היה בית המושל הביזנטי. כאן נמצאו באזור הזה כמה כתובות, אחת הכתובות המעניינות, נדמה לי שהבאתי לכם אותה במקור מספר 24, עמוד 3. המפקד, לא, דווקא לא, לא את זה התכוונתי. Mm-mm-mm-mm.
רגע, שנייה אחת. מקום מספר 17. כן. אז כן, כאן כנראה הייתה לשכת המס של השלטון הביזנטי, והכתובת שנמצאה פה פשוט כותבת כך, כמובן הכתובת היא בלטינית, כי זו הייתה השפה הרשמית הלא מדובר, אלא מדוברת כמובן הייתה יוונית או ארמית, אבל השפה הרשמית של השלטון הייתה לטינית, וכך כתוב בה, אם רצונך שלא תירא מן הרשות, עשה הטוב ויהיה לך שבח ממנה. תרגום לעברית? תשלם מס, אל תעלים מס. אתה לא רוצה לסבך עם הרשויות? תן לרשות, תן לשליט את מה שמגיע לו. תהיה ילד טוב. המלצה, המלצה של כנראה לשכת המס הביזנטית שכתובת שנמצאה כאן. טוב, אנחנו נצא מהרחוב הזה, ואנחנו כבר רואים לנגד עינינו את החומה המאוחרת יותר, את החומה הצלבנית של קיסריה, את החפיר שנמצא, את החפיר הדרומי שנמצא מתחתיה. אנחנו נעבור פה מעל הגשר. אז החומה הצלבנית היא על החומה הביזנטית? החומה הצלבנית, החומה הביזנטית היא הרבה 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 יותר מזרחה מאיתנו. החומה הצלבנית, אתם רואים, זה החומה הדרומית, זאת אומרת שכל מה שבאנו, כל מה שראינו עד עכשיו, מדרום לחומה הדרומית, היה מחוץ לעיר. לכן לא נמצא פה שום סממנים צלבניים בכל מה שראינו עד עכשיו. מכאן ואילך, אנחנו נכנסים גם אל העיר אל העיר הצלבנית. מה אתה שואל? כמובן משם. נכנסים משם, כן. טוב, מה זה? מה זה מה? לא, זה מבנה עותמני כבר. המבנה שאתם רואים עומד מעל הבנייה, תסתכלו, מי שיסתכל, תראו פה את החלקלקה, והחלקלקה היא חלקלקה ביזנטי, סליחה, צלבנית. אבל שבנויים אלה, אתם לא, אנחנו גם נראה בהמשך. עכשיו אנחנו לאורך הקרדו? לא. שאלתי עליה נכונה, אני אגיד את זה בקול. אנחנו באמת יודעים שפה היה קרומי. אני לא יודעים איפה היה הקרדו הביזנטי, כנראה, מי שמכיר את יקב קיסריה, כלומר, אם ניתם בבוקר, החניון הצפוני, כן, שנמצא מול הכניסה הצפונית, אז מזרחית החניון הצפוני צמוד במקום של קיסריה. אפשר להיכנס, יכול לראות את הקרדו הביזנטי. לא יודעים, גם לא יודעים בעד כאן, זה הרחוב רוחבי, זו שאלה שעוד צריכה להיפתר, יש כל מיני השערות, יש הרבה השערות, אבל הוא עוד לא נמצא בצורה ודאית. על בן אדם, רבי אבאו. הבוסנים, קודם כל, מה הקשר, מה עושים פה בוסנים? אז קודם כל, בואו נזכור שהבוסנים היו מוסלמים. בואו נזכור שבסוף המאה ה-19 מגיעים לארץ ישראל כל מיני כאלה שכאילו, מה הם קשורים לפה? למשל, הצ'רקסים, נכון? טורקים יביאו לכאן את הצ'רקסים, ב-878 ישבו אותם בשרון, בגליל התחתון, בגליל העליון וברמת הגולן. היום ברמת הגולן אפשר למצוא שרידים של 14 כפרים צ'רקסים, שכולם ברחו במלחמת ששת הימים. אנחנו מכירים בגליל התחתון את כפר קמה ובגליל העליון את ריחניה, וזה רק מיעוט אחד מוסלמי, לא ערבי, שהגיע, הביאו לכאן הטורקים מסיבותיהם שלהם. הצ'רקסים היו לוחמים טובים וגם חקלאים טובים, והטורקים רצו אותם פה כדי להתמודד עם השממה שהשאירו אחריהם הבדואים והשוד של השיירות. אבל לא רק הם. הטורקים הביאו לכאן כל מיני מיעוטים נוספים, למשל, הבוסנים, למשל, אגב, אני אומר צ'רקסים, לא רחוק מאיתנו, ליד גן שמואל, נמצאים שרידים של כפר צ'רקסי בשם חירבת צ'רקסק, ממש ליד גן שמואל, יש שם בית קברות שלהם, היום זה שמורת טבע שנקראת שמורת טבע אלון, כי שם נשאר אחד השרידים האחרונים של היערות המיתולוגיים, היערות הגדולים של השרון, יערות האלונים המפורסמים של השרון, שכמעט ולא נותרו, ממאה הטורקים, שם הם נותרו, כי שם זה מקום, זה בית קבורה, ושם בית העלמין של הכפר המוסלמי הצ'רקסי, שם הם שרדו.
היו פה בוסנים, היו פה, אני מזכיר לכם, את החבר'ה של ג'יסר א-זרקא, מצפון לנו, שהיו קצת משבט הרווארנה וקצת מכל מיני שבטים מאפריקה, שגם הם הגיעו לכאן וגם אותם הביאו הטורקים לכאן כדי לאפשר להם פה, עוד פעם, היה פה איזה יחסי תן וכך ביניהם, וגם הגיעו יהודים. והאזור שבו התיישבו, באזור הזה, באזור הזה של צפון השרון, שבו יש הרבה ביצות, ביצות קברה מצפון וביצות מדרום לנו, וכל הביצות שהיו במוצא של נחלי, של נחל תניני ונחל עדה אל החוף, באזור הזה עם האדמת החול הלא כל כך טובה, פה ישבו הטורקים את כל חלק מהמיעוטים האלה, גם צ'רקסים, גם בוסנים, גם אמרנו חבר'ה של הרווארנה וגם היהודים. לא סתם, אדמות חדרה נקנו פה באישור הבריטים על ידי חנקין, ובהמשך גן שמואל ופרדס חנה, זה היו האזור שבו גרים המיעוטים. ב-20 לאפריל 1948, מי שהיה, אז עוד לא קראו לו צה"ל כמובן, אבל כוח של חטיבת אלכסנדרוני משחרר פה את הכפר הקטן קיסר, את הכפר הבוסני, וזה למעשה אחיזה ראשונה של אלכסנדרוני בקו החוף, בחוף הכרמל. עוד 3 ימים יעברו וצה"ל ישתלט גם על חיפה ב-23 לאפריל, ומה שישאר לנו באמצע זה למעשה רצועת חוף אחת מאוד מאוד בעייתית, שבמוקד שלה יושב הכפר טנטורה, כפר גדול, כפר עשיר למדי של האוכלוסייה הערבית, ולא רחוק ממנו יושבים עוד 3 כפרים נוספים, כפרים איגזים, ג'אבה ועין רזל, היום כרם מהר"ל, גבע כרמל ומושב עופר, ואין איילה שנמצא מתחת, מה שאנחנו קוראים כפרי המשולש הקטן, שלמעשה חסמו וישבו על הדרך לחיפה, ולא הייתה ברירה אלא להשתלט על טנטורה, וגם זה לא עזר, ולצאת למבצע שנקרא מבצע שוטר. יש שם מבצע את האנדרטה של אלכסנדרוני. נכון, חטיבת האנדרטה של אלכסנדרוני מטנטורה נמצאת היום במכון לחקר הדייג, בטנטורה, ואגב, למרגלות בית הספר שבנה רוטשילד לכפר טנטורה, ולימים רק ביולי 48 שוחררה כל הדרך לחיפה. אז הניצנים הראשונים היו הכיבוש של הכפר הקטן הזה פה בנמל קיסריה, אחר כך חיפה, אבל מסתבר שזה לא עזר ולא הייתה ברירה עד שלא ניקו את כל הדרך לחיפה. זהו, אנחנו ניכנס עכשיו אל קטע חדש שנפתח ממש לפני 3-4 חודשים למטיילים, נחפר ב-2017 ונפתח והוכשר לציבור, נקרא שוק הצלבני. בואו. בזמן שאנחנו עוברים לשוק הצלבני, תרימו רגע את הראש ותראו את גבעת המקדשים. היום לא ניתן להיכנס לשם בגלל החפירות האינטנסיביות שנעשות שם, אבל זה כמובן היה לב העיר, זה היה המוקד. היית יכול לשוט בים, להפליג בים מרחק של קילומטרים מהיבשה, ועדיין כשאתה עובר ליד קיסריה לראות מרחוק את הגבעה הבולטת שעליה עמד המקדש הגדול ביותר בארץ ישראל, האוגוסטאום שבנה הורדוס. כמובן שלאחר הורדוס המקדש הזה, או לאחר התקופה הרומית, המקדש הזה יהפוך לכנסייה גדולה, ראיתם את זה גם בסרט. קובי מידן סיפר לכם על הכנסייה המתומנת, ביזנטית, המפוארת, שחלק מהשרדים שלה נמצאו פה. והנה, אתם יכולים לראות היום חלק מהקיר, חלק מאחד מהקירות של כנראה החדרים הצמודים. אתם רואים את הקיר הגלגל הזה של הכנסייה הביזנטית. לימים זה יהפוך להיות מסגל גדול, ואחריו כנסייה צלבנית גדולה. וכמו בהרבה מקומות אחרים, המקומות הקדושים, לא משנה למי, תמיד יישארו באותו מקום. השליט יתחלף, האל יתחלף, הדת יתחלף, אבל המקום הקדוש תמיד יהיה באותו מקום. מה? מנותק. רואים פה את מה שמתחיל להיחשף פה, קהיר הצלבנית, חלק המזרחי של העיר הצלבנית, שכמו שאמרנו אותה הרבה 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 יותר קטנה מהעיר הרומית, כל שכן מהעיר הביזנטית, השער הדרומי שלה עברנו בו קודם, השער המזרחי שלה, אנחנו עוד מעט נראה אותו ממש מולנו, אתם רואים מעבר לקמרון הקרוב אלינו, כל הקומפלקס שם הוא השער המזרחי, את השער הדרומי אני מניח שאנחנו נראה בהמשך, השער הצפוני כמובן, אנחנו נראה בהמשך כשנגיע ליד בית הכנסת. מילה אחת לגבי הצלבנים, הצלבנים השתלטו על קיסריה ב-1101,
יודעים שהקצלבנים קודם כל תרחו להגיע לירושלים, ואז לאחר מכן התחילו להתעסק בכיבוש הרי החוף. פשוט אתגרים. משה ולך פה? שלמה. שלמה ולך פה? פלאפון שלך, בוא קח אותו. אוקיי. ב-1101 נכבשה קיסריה, ולמעשה הייתה אחת מערי החוף הגדולות של הצלבנים בדרך לירושלים עד 1187. סלאח א-דין משתלט כמובן על ירושלים ועל הדרכים לירושלים. רק לאחר 5 שנים נחתם הסכם שנחתם פה בקיסריה, יחד עם ריצ'רד לב הארי במסע הצלב השלישי, שבו קיסריה חוזרת לצלבנים, חוזרת לנצרות. בשלב מאוחר יותר השתלט על האזור הזה אל מועזם. מי שמכיר את אל מועזם זה אותו שליט ממלוקי, אותו נכון איובי, שכבש גם את, שבנה את קלעת נמרוד. בסדר? עם כל החדשות בקלעת נמרוד, כל החידושים האחרונים בקלעת נמרוד, חד משמעית, אל מועזם בנה את המתודה הגדולה שאנחנו מכירים היום בקלעת נמרוד, גם אם היו שלבים לפניו. והוא משתלט גם על קיסריה. אבל לימים, שוב פעם, במסע הצלב החמישי, לואי ה-9 יחזיר את קיסריה אל הצלבנים. וכאן למעשה מתחתנו, הוא נמצא למעשה השוק הצלבני העיקרי של קיסריה. איך אנחנו יודעים שזה השוק? כי עוד פעם, במעט חפירות שכבר נעשו פה, אפשר לראות בעיקר בחלק הצפוני יותר של השוק, אתם תוכלו לראות המון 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 מין חדרים או חללים שפונים אל הרחוב הזה שבו אנחנו צועדים, ליד החומה. כנראה שוק. אין לי הרבה מה להגיד על השוק הצלבני, אבל יש לי מה להגיד על השוק בקיסריה הרומי. מקור מספר 15, אתה אומר? 15. רבי שמעון ורבי חייא הלכו לקיסריה. ראה שם רבי שמעון לגיון, זאת אומרת חייל רומאי אחד. ליגיונר. כן, ליגיונר, נאה ומשובח. ראשו מגיע לקפיליר לירס, לכותרת של העמודים. כמובן יש פה הגזמה. אמר לו לרבי חייא, ראה כמה פתומים הם עגלים של עשיו, כמה הם בנויים לתלפיות. ותלו רבי חייא והוליכו לשוק של קיסריה, והראה לו סל של ענבים ושל תאנים, והזבובים עליהם. אמר לו רבי חייא, הזבובים אלה ואותו ליגיון שווים. קיצור, אל תתרשם, זה נראה לך מרשים, זה רק זבוב, זבוב על הקיר, לא שום דבר אמיתי. אוקיי, טוב, אין לי הרבה מה להגיד כרגע לגבי גופו של עניין, אבל סיפור שקורה בשוק של קיסריה. אני רוצה לדון איתכם כאן בשתי סוגיות מאוד מעניינות, שהמחקר דן בהם, גם חז"ל דנים בהם וגם בעיקר המחקר דן בהם לאורך השנים. השאלה הראשונה, הזכרנו אותה קודם, היא איכן נקבר רבי עקיבא. רבי עקיבא, אנחנו יודעים, נכלא בקיסריה, למד תורה למרות הפקודה הרומאית המפורשת, ובשלב מסוים, כאשר מגלים אותו למעשה מת, ואז הולכים לקבור אותו. בואו רגע נחפש את המקור שמספר את הסיפור. נדמה לי אחד המקורות האחרונים בדף. בדף האחורי. זה כתוב 24, אבל לדעתי למעשה זה צריך להיות 29. איתן, זה אחרי המרד או במהלך? כן, אז בואו נמקם את עצמנו רגע בתקופות. רבי עקיבא, כן, אבל זה כתוב 24, אבל המספור פה הוא לא יצא מסודר, אבל הדף האחרון. רבי עקיבא היה אחד מהחכמים היחידים, כידוע, שתמכו במרד בר כוכבא. באותו בריון ככה חז"ל גילו אותו, נכון? גם קראו לו כך, וגם הוא בעצמו מצטייר ככה, אומר לקדוש ברוך הוא, לא תסעוד ולא תסחיף, אל תעזור ואל תפריע ואני אסתדר לבד, וקראת את אצבעותיהם של לוחמה ועשה כל מיני דברים כאלה. ואותו אדם, חכמנו באופן טבעי, הסתייגו מאוד ממנו, וגם מהמרד שאותו הוא רוצה להוביל, שהיה נתפס אז 60 שנה אחרי המרד הגדול, באמת כמרד אחד יותר מדי. עשינו, ניסינו, נכשלנו. אגב, 12 שנים קודם לכן, 13 שנים קודם לכן, היה עוד מרד קטן, פחות מוכר, שנקרא מרד התפוצות, פול מוסקיטוס, שהיה אמנם לא בארץ בדרך כלל, אבל גם הוא הייתה התרסה יהודית נגד רומי, וגם הוא נכשל. והיחיד שתמך במרד בכוכבה היה רבי עקיבא. לא היה קונצנזוס על מרד בכוכבה? ממש לא, ממש לא. רבי עקיבא
היה אחד החכמים היחידים. נגיד היחידי הבולט בן טורטה, אחד לא שמע לו. לא, אנחנו מכירים רבי זכריה בן אבקולס, תסתכל על מסכת גיטין, ושוב פעם, אתה לא תראה את זה, אתה לא תראה קואליציה ברורה נגדו, אבל בחז"ל יש יותר מרמז אחד על ההסתייגות. לכן גם חז"ל לא מתלווים החשמונאים, אותו סיבה. נכון, נכון. כך או אחרת, רבי עקיבא היה לא רק מנהיג, אחד המנהיגים הדתיים, המדיניים של המרד הזה, אלא כמובן גם היה סמל, סמל גדול מאוד, וגם באופן אישי. אדריאנוס קיסר עשה מה שאף קיסר לא עשה לפניו, וגזר גזרות דתיות, על ברית מילה, על לימוד תורה, דברים אחרים. אנחנו מכירים את הסיפור שלו גם מרבי יהודה בן בבא, וסיפור הסומך, איסור הסמיכה, שאנחנו מכירים בין אושה לשפרעם. ובשלב מסוים, רבי עקיבא נזרק לכלא בקיסריה. איך אנחנו יודעים זה היה בקיסריה? זה לא מופיע במקורות הזה, זה מופיע במקורות אחרים. אני רוצה כרגע להתחבר לסיפור המיטה והקבורה שלו. אז במקור האחרון, נעשה ברבי עקיבא, שהיה חבוש בבית האסורים, והיה יהושע הגרסי עומד ומשמש. עוזר לו, משמש אותו. פעם אחת, ערב יום כיפור היה, הלכו שניהם כאחת, מצאו פתח האסורים פתוח, ובקיצור, יהושע הגרסי ועוד אדם נוסף ששמרו עליו עזבו, יום כיפור הם הלכו הביתה, חזרו, ומצאו שפתח פתוח, הרב האסורים, כלומר המפקד ישן, וכל העם ישנים, כלומר כל השומרים ישנים, ורבי עקיבא מונח על מיטתו. כלומר, מת. רק עזבו אותו לכמה שעות, חזרו, אין רבי עקיבא. נטפל בו אליהו ונשאו על כתפו. אמר לו יהושע הגרסי, לא כך אמרת לי? אליהו, כוונה לאליהו הנביא, אני אליהו הכהן, והרי אסור לכהן להתאמה למת, איך אתה נושא את רבי עקיבא על כתפיך? אמר לו, דייך יהושע בני, אין תומה בצדיקים ואף לא בתלמידים. זה מדרש שמופיע כמדרש משלי, ופה אני צריך להגיד, לזרוק לכם ספוילר מאוד חשוב. על פי המקובל במחקר, מדרש משלי הוא מדרש מאוד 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 מאוחר. הוא כנראה נערך איפשהו בסוף המאה ה-9, תחילת המאה ה-10, מאות שנים אחרי שהאירוע הזה קורה, ולהגדה הזאת כבר יש לנו איזה מין דבר אחד שקצת צורם את חכמי ההלכה, כי לבוא ולהגיד שאין תומה בצדיקים ואף לא בתלמידים, מבחינת ההלכה זה לא מדויק. וההלכה אומרת שלכהנים כמובן אסור להתאמה, לא משנה מי, גם צדיקים. אליהו הנביא נחשב כהן? מופיע ככהן, זה נורא מעניין אגב. כן, פה מופיע ככהן. וכן, מעניין, אבל פה כתוב שהוא התיר לעצמו את הטומאה, למרות שבהלכה זה לא ככה. אבל אני ממשיך הלאה. כיוון שיצאו מבית האסורים, והיו מהלכים כל הלילה, עד שהגיעו לטטרפילון של קיסרין, ופה בסוגריים, גרסה אחרת, לטריפילון של קיסרין, ירדו שלוש ירידות ועלו שלוש מעלות, ומצאו שם מיטה מוצעת וספסל ושולחן ומנורה, הניחו את המנורה על המיטה, מיד דלקה המנורה מאליה ונערך על השולחן, נערך השולחן, באותה שעה אמרו אשריכם עמלי תורה, אשרי יראי אלוקים, אשריך רבי עקיבא שנמצא לך מלון הטוב בשעת מיטתך. טוב, אגדה, מדרש, סיפור יפה. אותנו מעניין בעיקר איפה המקום הזה, איפה זה הטטרפילון, טריפילון של קיסריה. בעניין הזה ניטש ויכוח מאוד גדול. מה זה מלכים כל הלילה? בדיוק, זה גם שאלה, יש פה באמת כמה קשיים. קודם כל, מה זה טטרפילון? טטרפילון, טטרה ביוונית זה ארבע, פילון זה עמודים, פילה זה עמוד. טטרפילון, זאת אומרת, אנחנו יודעים שבערים רומיות, דוגמה קלאסית בית שאן, גם שם רואים את זה יפה, גם מסוסיתא אפשר לראות חלק מזה, בלב העיר, בנקודה שבה הקרדו, הרחוב האורקי, מתלכד עם הדקומנוס, חוצה את הדקומנוס, במרכז העיר, במרכז ה-X הזה, פה בדרך כלל יהיו כמה מבנים שלטוניים, פולחניים, ואחד מהם זה הטטרפילון. טטרפילון זה בעצם מבנה שאין לו שימוש, זה ארבעה עמודים גדולים, בולטים, שעומדים בלב העיר, בסדר? מה? גג מעלה. לפעמים כן, כמרונות או גגות קטנים מעליהם, אבל הם לא מבנים סגורים לחלוטין, כן? אין להם שום שימוש, ככל שידוע לנו אין להם שום שימוש, הם פשוט מבנים שמסמלים את גדולתה ואת עוצמתה של העיר. זה טטרפילון. לפי הסיפור הזה, רבי עקיבא נקבר איפה? כל הסיפור הזה שהם עלו, ירדו, טטרפילון, לא צריך לרדת, זה כמובן אגדה שקצת ככה נותנת לנו קצת יותר, מכניסה לנו קצת יותר דרמה לסיפור.
קורה איפה? בטטרפילון של קיסריה, בנקודה שבה מתלכדים הקרדו והדקומנוס של קיסריה. אבל זו גרסה שנמצאה, הטטרפילון או טריפילון, זו גרסה שאנחנו מכירים במקורות שעוד פעם היא לא לגמרי ברורה. למשל, בגניזה הקהירית, כמה חוקרים בשנים האחרונות מספרים שטקסטים שנמצאו בגניזה הקהירית של אותו סיפור מדרש משלי, אומרים, כתוב במפורש, טטרפילון. מי שמנסה לשחק על השאלה הזאת, טטרפילון או טריפילון, הוא החוקר יהודה זיו. חבר ועדת השמות הממשלתית, אדם שכתב ועוסק לא מעט במילה הכתובה, והוא אומר, רגע. יש פה כמה קשיים בסיפור הזה. אם רבי עקיבא היה כלוא בקיסריה, ואתם רוצים להגיד שהוא נקבר בקיסריה, אז מה יש ללכת כל הלילה? מה זה מסע הלילה הזה של מיטתו של רבי עקיבא? כמה צריך כבר ללכת מהפרטוריום עד הטטרפילון? מעבר לזה, בגרסה, בחלק לא קטן מהגרסאות, שלחות מופיעות בפנינו, עזבו רגע את הגניזה הקהירית, מופיע הביטוי טריפילון, טרי? שלוש. לא, טטרה זה ארבע, טרי זה שלוש. פילון? עמודים. שלושה עמודים. אין דבר כזה טריפילון בעיר רומית. יש טטרפילון. טריפילון זה מקום מיוחד שבו יש שלושה עמודים. איפה יש דבר כזה? אומר יהודה זיו, חבר'ה, תלכו בערך 10 קילומטר צפונה. בדיוק. מעל מעגן מיכאל, למרגלות רמת הנדיב. נמצא מקום שהערבים קוראים לו מנצורת אל עקב. ממש על הגבעה, אולי על השפיט הדרומי ביותר של הכרמל. מנצורת אל עקב, על המצוק הקורקר הזה, קורקר גיר, ישנם שלושה סלעי גיר נישאים ובולטים מעל קו החוף. כל מי שעובר שם יכול להיות את זה גם היום. מנצורת מה? מנצורת אל עקב. כן? שלושה עמודים האלה בהחלט ראויים לביטוי טריפילון. הם גם פותרים לנו את העניין הזה של היו מהלכין כל הלילה. בסדר? עם מיטה על הגב, ללכת כמה שעות, 10 קילומטר, אפשר לקרוא לזה היו מהלכין כל הלילה. ומעבר לזה, השם מנצורת אל עקב, נכון? נותן לנו פה כמה רמזים, עוד רמזים לסיפור הזה, כי מנצורת הניצחון הגדול אל עקב, אל עקב זה כאילו של האדם המיוסר, האדם המיוסר, אולי הוא רבי עקיבא. רבי עקיבא שהיה, שמת בבית האסורים, שסרקו את בשרו עם הסרקות של ברזל, כן? שאמר, כל ימי קיוויתי רק לרגע הזה שאוכל לקיים את הביטוי וכל נפשך, הוא אל עקב, וגם השם אל עקב מבשר בעצם, או בעצם האותיות שלו אולי רמזים לרבי עקיבא. ולכן אומר יהודה זיו, רבי עקיבא אולי קבורתו נמצאת במנצורת אל עקב למרגלות בטריפילון. הכפר שנקרא היום חיר בית עקב שם בטריפילון, זה הטריפילון. אבל מה לעשות? אומר דוקטור אריאל שרמן, אדיאל שרמן שכתב לאחרונה מאמר בעניין הזה, בא ואמר חבר'ה, הגניזה הקהירית חד משמעית אומרת לנו טטרפילון, לא טריפילון. ואם זה טטרפילון, זה קורה כנראה בקיסריה עצמה. ואם רבי עקיבא קבור בקיסריה, אז מה זה מסע הלילה הזה? עוד פעם, אומר אדיאל שרמן, עוד פעם, ניסיון להעצים קצת את הסיפור הזה, לשוות לו דרמה, מסע, עולים, יורדים, בעצם הכל קרה בתוך קיסריה. איפה נמצא הטטרפילון הזה? אמרנו, בחיבור של הקרדו ודקומנוס, אנחנו לא יודעים איפה. אנחנו לא יודעים בדיוק איפה עמד, איפה היה החיבור, אנחנו לא יודעים איפה הקרדו ואיפה הדקומנוס, ואיפה ודאי לא איפה היה החיבור ביניהם. אבל בהערכה זהירה, אפשר, מקובל היום לזהות את האזור של הקרדו, מעבר לחניון הזה, אמרנו, שם נמצא הקרדו הביזנטי, אולי בסמוך לו עבר הקרדו הרומי, מעבר לחניון הצפוני. והדקומנוס הראשי, כנראה, אנחנו נראה אותו עוד מעט, אולי זה הדקומנוס מקסימוס, אמר הראשי, של קיסריה, ואם לא, את בוודאי אחד מרחובות הדקומנוס, זאת אומרת, מהרחובות הרוחביים העיקריים של העיר, שהשער הצלבני היום חוצה אותו. ואם כך, אז אולי בזהירות הבאה אפשר לומר שמעבר אל, אתם רואים את האוטובוסים, ולמתחם מקווה קיסריה שם, אל תוך השטח הפתוח שם, שמוביל גם אל ההיפודרום הרומי, לא רחוק משם, נמצא אולי גם שדה הקבורה של קיסריה באותה תקופה, אולי בית הקברות היהודי העתיק, ואולי שם נמצא גם קברו של רבי עקיבא. אם אכן, מדובר בטטרפילון. ופה צריך לבוא ולהגיד גם בזהירות רבה, שאנחנו מדברים פה על אגדה מהמאה התשיעית לספירה. להגיד כמה מדובר באירוע היסטורי, קשה להגיד. יותר מזה, אנחנו גם מכירים מדרשים אחרים של חז"ל, יותר מוקדמים, שמדברים על כך שעשו מבשרו של רבי עקיבא, עשו ממנו, לא זוכר את המילה המדויקת, אבל... לא, גם אחרם אותו. בשר של מקולין. בדיוק, עשו ממנו מקולין. אם ככה, אז כנראה שהוא לא בטוח בכלל שקברו אותו. זה גם עניין מעניין. אז עוד פעם,
אגדה מעניינת. בכל מקרה בטבריה או כנראה לא. בטבריה כנראה, באותו לילה שיצאו מקיסריה עם המיטה על האגב, קשה להלום את הגרסה של טבריה, אבל אני לא מתווכח עם אף אחד שרואה שלט ומיד מוציא ספר תהילים. כן. רוצה לשאול משהו? גופה על הגב. איך? גופה על הגב. כן, נכון? כבד, לא פשוט בכלל. אז למה בכל זאת בטבריה? אין איזה משהו כבד? עומר, איתן. אחד מהרבה הרגות. מאחורי הגדר יש שם גם מתחם ארכיאולוגי. כן, אמרנו, מאחורי הגדר שם נמצא כנראה הרחוב הראשי כנראה הביזנטי, הקרדו הביזנטי. ככל שידוע לנו לא הרומי. זכרה ברב קולס היה במרד הגדול, לא בקופה. נכון, נכון. החריבה את ביתנו, ונכון, אתה צודק, נכון. אוקיי, אנחנו, הנושא השני שרציתי לדון בו זה האם קיסר יהיה חלק מארץ ישראל או לא, זה נושא שאנחנו נדון בו אולי אחר כך. בואו נתקדם אל כיוון השער הצלבני. יורדים משם. כן. חלק מהמקרים מדברים על קיסרים, כאילו... קצרים? קצרים. קשה להניח שהרומאים זרקו אותו בבורד, זאת אומרת... לא, לא, לא מדבר עם קיסרים, אני חושב עם חלק מהמקורים. כן, למשל, יש... רבנן דה קיסרים? בדיוק, בדיוק, בדיוק. יש ויכוח מי זה רבנן דה קיסרים, שהם אגב אחראים לירושלמי, לנזיקין, בסדר, נזיקין בירושלמי, וליברמן, למשל, שאול ליברמן, שהיה אחד מגדולי החוקרים, טוען שזה פה בקיסריה. היו אחרים שניסו להציע שאולי באמת זה בקצרין, אבל קשה להניח. כי רבנן דה קיסרים, אתה מצפה שתהיה פה קהילה, יגיעו מקהילה יהודית, מבתי מדרש גדולים, ממקום שבו היו הרבה תלמידי חכמים. קצרין היא כפר קטן. רביבון, רבי זה. מה? יש שם כל מיני רבנים, רביבון. לא, קצרין אנחנו, כן, אבל עוד פעם. להגיד, אתה מדבר פה על קיסריה, שבה פעלו חכמים, הרבה מאוד חכמים. קיסריה היה מוקד הלכתי חשוב. נדבר על זה אולי גם אחר כך, על בין יהודה לבין הגליל. עוד פעם, אי אפשר לשלול את זה, אבל זה יותר דחוק. בקצרין היה בית של רבי בון. יש שם חוויית אלמוגית. מובן שאם אני מדריך בקצרין, אז אני כמובן אומר על רבנן דה קיסרים בקצרין. כן. זו הכניסה הראשית למי שבא מצפון, הוא שער מאוד מרשים, חפר אותו אברהם נגב בשנות ה-50, ומגלה שם, מי שמכיר שם את הקשתות הגותיות, או את הקמרונות הגותיות, אולי מהראשונות בעולם, סגנון הבנייה הגותי, שכל כך נפוץ במקומות באירופה. אפשר להגיד שחלק מהשלבים הראשונים שלו היה פה בארץ ישראל, רואים את זה גם במי שמכיר באולמות האווירים באקו. שער מזרחי של העיר הצלבנית, שער שבנוי על פי כל הכללים, שער פנימי, שער חיצוני, כל מובן אמצעי ההגנה הנדרשים. הלך לציבור לאחרונה, שוקם ושוחזר בחלקו, וזה מתחם הנימפאון. בסדר, בואו רגע נעשה שוב פעם סדר, מי את קיסריה, מה יש, איך אתה נראית העיר. אבל אנחנו לא עוברים היום בכל מקום בעיר, וזה לא סיור ארכיאולוגי קלאסי. מה? אני לא אפול, אני רואה איפה אני עומד. טוב, אני גם לא יכול להראות, אני גם לא 360 מעלות, אז אני אשתדל להראות, לסובב למי שלא רואה ורוצה נורא לראות שיתקרב. אוקיי, אז זוהי קיסריה, בסדר? כאשר בקצה אמרנו הדרומי שלה. נמצא התיאטרון, פה, חצי עיגול, נכון? זה ארמון השונית, נכון? ההיפודרום הגדול של קיסריה היינו בו קודם, כמובן זו העיר הרומית, לא העיר הביזנטית, העיר הרומית, אז ההיפודרום יהיה כאן ולא שם, בסדר? שכונת המגורים, שכונת העשירים שראינו קודם, שהייתה פה מעל, אולי רחוב דקומנוס רשע, אולי לא, אם זה זה אז הוא נמצא שם, ואם הוא לא, אז אולי זה הרחוב הזה, ואולי גם זה לא, לא יודעים? אוקיי? כאן יהיה הנמל הגדול והמפואר ביותר, אולי במזרח הים התיכון, ואולי בכל הים התיכון בתקופתו של הורדוס, נמל שהוא... אומרים על קיסריה שזה לא עיר שיש לה נמל, זה נמל שיש לו עיר. ואנחנו לא נגיע לנמל מקוצר זמן, אבל זה סיפור בפני עצמו, הנמל העצום, שהיום כבר לא שרד. וקיסריה שלמעשה הגיע עד... למעשה הייתה פה מרינה שהגיעה עד המקדשים. איפה היו המקדשים? תראו לי. פה מעלינו, הגיעה הזאת. זאת אומרת, כל האזור הזה, כל המדשאה נמצאת מתחת, וכל האזור של מרכז המדברים,
הנמל הצלבני מה שנקרא, הכפר הבוסני, בעצם הכל בימי הורדוס היה בתוך המרינה הזאת, בתוך הים. כל זה היה מלא מים, היה מוצף עד למרגלות הגבעה. כי על הגבעה עצמה עמד המקדש הגדול, עמד האוגוסטאום של הורדוס, נכון? ואליו אתם רואים פה את האקווידוק, את האקווידוק, את האמה הגבוהה, האמה ההרודיאנית, האמה הראשונה, שנכנסה לעיר עצמה. אוקיי, כמובן שמעבר לה רחוק, העיר עצמה, זו כמובן החומה הרומית, ומעבר לה היו פרברים קטנים. ואני מגיע לכאן, למתחם קטן שלא ידוע על קיומו עד לפני כמה שנים, אבל הוא נחפר והתגלה. אנחנו רואים פה למעשה בריכה אמנם משוחזרת, אבל את היסודות שלה אתם יכולים לראות גם היום. מעליה אנחנו רואים פה קיר בולט, קיר מונומנטלי, שלוש גומחות עמוקות, ופסל אחד שלא נמצא דווקא כאן, קרות ראש, עומד כאן. על פי המקובל, אנחנו נמצאים בנימפאון. בנימפאון זה מקום שבו היה פולחן אל הנימפות, כן? זאת אומרת, על אותה אישה שחצי הדג וחצי, כמובן לא הפסל הזה, של חצי הדג וחצי האישה. אני רוצה לקראת פה רגע אלמנטים הפולחניים, בשלב מסוים זה שימש כפולחן לאלה הגאה, הגאה, הגיה, כן? זה אלת הבריאות והניקיון. אני לא רוצה לקראת פה רגע אלמנטים הפולחניים, אני רק רוצה להגיד דבר אחד, מקוצר זמן. חז"ל מודעים לעובדה שיהודים לא מעטים חיים בתוך תוכם של הערים הרומיות המפוארות והמרשימות והמאוד מאוד קורצות הללו. אחד הסיפורים שמופיע בתלמוד מסכת עבודה זרה, ספרת, אומר כך, או אחד מהדיונים ההלכתיים, כן? פרצופות המקלחות מים, מהו לשתות מהם או לא? אני אסביר. אתה הולך ברחוב, יום קיץ חם, ואתה רואה מולך פסל שמהפה שלו יוצאים מים, כמו מזרקת מים כזאת. וזה כמובן חלק מהסבילים, כלומר חלק מהשירות לאזרח שנתנו הרומאים אל תושב העיר, אל אזרח העיר, עיר הפוליס, לשתות מים. איך שותים מים? מתקרבים, מתכופפים, מצמידים את הפה אל הפה של אותה נמפה אולי, ושותים את המים. על הדרך, לא רק שתינו מים, אלא גם ביצענו אלמנט פולחני, נשיקה, נכון? גם השתחווינו, גם נשקנו. זה מה שאמרנו בבית שם שעשו. מעולה, אז אין יותר מקום להגיד את זה מאשר כאן, בקיסריה, אולי באזור הנימפאון. מה התשובה? האם מותר או לא? למה אסור? כי אני, יש פה תהליך פולחני. אני גם מנשק וגם משתחווה, אבל למה מותר? וואלה, אני רק רוצה לשתות מים, מה אתם רוצים מחיים שלי? אני לא, אני יהודי, אני בסדר. אני לא רוצה להיות למות בצמא. טוב, לא דבר פה על פיקוח נפש. מותר או לא, או אסור, בימים רגילים. המסקנה ההלכתית היא טייקו. טייקו? מה? לא יודעים, לא יודעים. יש צדדים לכאן, יש צדדים לשם, אבל, חברים, זה מראה לנו בדיוק, אולי לא רק השאלה, אלא גם התשובה, טייקו, מראה לנו בדיוק, הלאה, לא מעט, בדיוק, התמודדויות לא פשוטות ולא מוכרעות ולא ברורות, שיש ליהודי שחי בתוך תרבות כל כך נוכרית, כל כך חומרנית כמו העיר הרומית ובעיקר כמו קיסריה. אנחנו מכירים את המדרש שמופיע גם אצלכם בדפים, אפילו לא צריך לקרוא אותו כי כולנו מכירים אותו. רבי יהודה אומר כמה נעים מעשה, אז אותו ויכוח, אותו ויכוח פוליטי שהיה אז בין החכמים, כמה נעים מעשה של אומה זו, בנו גשרים, בנו מחצאות, בנו שווקים, וואלה אומר רבי יהודה, מה היינו עושים פה? איפה היינו לפני הרומי, איפה אנחנו היום? תראו איזה, איך חיים שלנו הרבה יותר טובים בזכות הרומי. יוסי, שתק, שתיקה רועמת, מה שותק? לא יכולת להוסיף, לא יכולת להוסיף עליו, הרומאים היו מצפים, רבי יוסי יגיד, כן, נכון, וגם אצלנו, ורבי שמעון אומר, כל מה שבנו, בנו למען עצמם, בנו שווקים, יושיב בהם זונות, בנו מחצאות, לנהג בהם את עצמם, וכו' וכו' וכו'. דבר מעורר רגש כבד, רבי יהודה שאילה התעלה, אומרים הרומאים, יוסי ששתק יגלה לציפורי. ציפורי? מה זה ציפורי? ציפורי, צפון תל אביב שלה, זה איזה מין גלות זאתי. לוקחים אותו מאיזה כפר קטן בגליל, זורקים אותו, אומרים לו, יש לך עכשיו בית במרכז דיזנגוף? איזה גלות זאתי? אולי, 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 כדי לחנך אותו. לך תראה קצת את הרומאים בפעולה, ורבי יוסי יגור בציפורי ויגיד, איזה הוא עשיר? זה שיש לו בית כיסא סמוך לשולחנו. כי את זה הוא ראה איפה? בווילה בציפורי, תלכו גם היום לווילה בציפורי, ולתו של רבי יהודה הנשיא, ומה שנקרא החינוך הרומאי הצליח. רבי שמעון שגינה יהרג, ורבי שמעון יברח, והסתתר, ולאחר מכן ייכנס למערה 12 שנים, ואז עוד שנה,
ויצא מהמערה, הוא אכל חרובים, הוא שתה מים, מה הוא לבש? כלום. כלום, הוא התכסה בחול. ומה קורה לבן אדם מהמערה אחרי 13 שנה שהוא לבש, שהוא התכסה בחול? ואז רבי שמעון אומר, מי ירפא אותי? מי יעזור לי? מי ייתן לי רעיון? תרפא? וקוראים לו בסופו של דבר יהודי טבריה ואומרים לו, בוא אלינו, כי לנו יש חמי טבריה. והוא נכנס לטבריה ויוצא עם אור נקי ומהות. ואני רק יש לי שאלה, מי בנה את מרחצאות חמי טבריה? הרומים. הרומים. לא משנה מי היה השליט הספציפי בטבריה. אין מרחצאות רומים, עיר פוליס. איך הכל התחיל? רבי יהודה אומר, בנו מרחצאות, ורבי שמעון אומר, כן, בנו מרחצאות, תענג בהם את עצמם. על זה הוא רב, על זה הוא נכנס למערה, על זה הוא נלחם 13 שנה. בסוף מה קרה? נכנס למרחצאות הרומים. מה זה אומר רבי שמעון? האם הוא שינה את דעתו? האם 13 שנה במערה גרמו לו לחשוב קצת אחרת? האם הוא לא ידע שמרחצאות רומים? האם זה פיקוח? לא יודע מה. אבל זה, עוד פעם, חומר למחשבה, עד כמה אתה יכול להתרחק, כמה אתה יכול להתרחק. נקרא לזה מהמותרות או מהאמצעים החומרניים הרבים שהעיר הרומית מציגה לפניך. מתי נכון להתרחק ומתי לא צריך להתרחק. שוב פעם, כמו רבן גמליאל בבית המרס שדיברנו קודם, זה דיון שאפשר לעשות אותו, וכמובן תרבות המערבית, מה כן לוקחים, מה אסור לקחת. אנחנו אשר לא הלך בעצת רשעים, שלא מכיר כסאות ולא אצטדיונים, בדרך כלל חטאים לא עמד, שלא הלך תיאטרון וכו' וכו'. יש דעות שונות בחז"ל. יש את הדעות היותר, נקרא לזה, היותר מחמירות, היותר קיצוניות, שאומרות, כל אסור, לא אצטדיונים, אלא אם כן אתה הולך להציל שם איזו אישה עגונה, לא זה, לא זה, לא זה, לא דעות תיאטרון, לא קרקס, אבל יש את רבי יהודה, ויש את רבן גמליאל שאומרים, למה לא? איפה שאפשר ליהנות, לא הכל, לא הכל אסור, לא הכל פוגע באמונה, אפשר גם לקחת מה שאפשר לקחת, ולהתמודד עם מה שצריך להתמודד, אותו לא לקח. טוב, בזמן המעט שנשאר לנו, אנחנו נוותר על הנמל, אני אגיד אולי משפט אחד בנמל הזה, בלי כרגע להעמיק פה יותר, כי לצערי אין לנו זמן. הנמל בקיסריה מסמל לנו גם סיפור מעניין, אותה יונה בספטמבר 1917, שנוחתת על אחת מהמעקות שם של ליד המשטרה הטורקית שיושבת פה, וברגלה פתק קטן, והטורקים תופסים את היונה הזאת, מסתכלים על היונה, על הפתק, ורואים קוד, איזשהו צופן, והם עושים ובודקים וחוקרים ומגלים למעשה את המחתרת שפועלת מתחת לאף שלהם, וזו מחתרת נילי, וזה למעשה תחילת הסוף של מחתרת נילי. מחתרת שעוד פעם, אנשי נילי שלחמו, עשו את הכל כדי להביא לפה את הבריטים, בכמעט קונצנזוס מוחלט נגדם. שאתם עושים שטויות, אתם מסכנים אותנו, אף אחד לא תמך בהם, גם שרדפו אותם, כמעט ולא הסכימו להחביא אותם ביהודים בארץ. כן, ככה שמחתרת נילי במובן הזה היו באמת אאוטסיידרים, שבסופו של דבר הוכחו כאלה שתרומתם הייתה גדולה מאוד לניצחון הבריטי. תראו את המחקרים של פרופסור יגאל שפי. הדבר השני, כמובן, חנה סנש, שהייתה הליכה לקיסריה של חנה סנש אלילי, שלא ייגמר לעולם. מול קיבוץ שדות ים, היא עומדת אולי בקצה הדרומי של הנמל, רואה מולה את שדות ים, רואה את הדרך, קצת הדרך מקיסריה לשדות ים לקיסריה מדי יום, וכותבת על ילד שלא ייגמר לעולם. וציפורה של אותה צנחנית עברייה שצנחה ביוגוסלביה ועברה את הגבול להונגריה, משם היא נולדה ושם תפסו אותה כבוגדת, בסופו של דבר שם היא גם נקלטה, הוצאה להורג ונקברה בירושלים, אבל גרה פה ממקימות קיבוץ שדות ים, ציפורה כבר לא נספר. טוב, אנחנו מכאן נצא דרך חניון הנמל, נעשה את הדרך, אני יודע מה, 300 מטר עד לבית הכנסת המשוקם של קיסריה, הכנסת העתיק. כל הגליה, גם של כותרות קורינטיות מאוד מאוד מרשימות, עם, עוד פעם, עם הגילוף הרומי, עכשיו ממש אפשר להשוות בין הגילוף הרומי כל כך פדנטי ומרשים, לבין כותרות קורינטיות ביזנטיות, שהן פחות מרשימות. לא כמו זו שהיינו בכניסה לגן הלאומי, על עוד שתיים או שלוש כל מיני כתובות. אחת מהן, אגב, כתובת הקדשה מאוד רומנטית, שבעל, שנראה יום הולדת של אשתו, קונה לה מתנה מעניינת, הוא קונה לה סרקופג.
כן, כן. דברים? השוואה. בדיוק. רעיון נחמד. זה השער הצפוני של קיסריה, הצלבנית, ראינו קודם את הדרומי האזרחי. העיר הרומית והביזנטית היו כמובן גדולות, והשערים, החומות הצפוניות שלהם נמצאות כמה מאות מטרים צפונה. המצלמה הזאת היא ממאי. המצלמה החדשה, כן.